רוצים לשדרג את הבית בדלתות פנים חדשות? הגיע הזמן שתתחדשו, לידורס דלתות פנים, הכי טוב לבית שלך. דלתות פנים בייבוא אישי עם 7 שנות אחריות, דלתות מעוצבות ואיכותיות, כי אין אצלנו פשרות. מבחר דגמים ייחודיים לבחירה בסטייל שלכם. עמידות במים ומבודד רעשים. לידורס דלתות פנים מבית LRG. להזמנות התקשרו עכשיו 08-614-1115.